בוקר טוב ומבורך, ציבור יקר ונפלא, עם השם, עם הנבחר מכל אומות העולם, שיום יום אנחנו מברכים ברכת התורה, ברוך אתה השם, אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה השם נותן התורה. כשאנחנו יושבים כאן ומתבוננים בפרשיות השבוע, בפרשיות התורה, בספר שמות, אנחנו מדברים עכשיו פרשת ואירא, אבל כשיהודי לומד את ההקדמה של הרמב"ן זצ"ל על התורה, הקדמה בפרשת שמות, והוא מסביר במילים אחדות ממש במילים אחדים קצרים, ואומר שספר שמות נקרא ספר הגאולה, דהיינו, הרי בספר שמות בפרשת בו מבואר ומובא בפרוטרוט איך היה מחזה העוד שהשם הוציא את עם ישראל בעצם היום הזה לא בלילה כמו גנבים שחלילה וחס יגידו שהם ברחו ממצרים, אלא שכל המצרים יראו וידעו שיש אלוקה בעולם. אז לכאורה נשאלת שאלה נפלאה עד למאוד. נכון שבפרשת בו, בשלח יתרו, ששם מדובר יציאת מצרים, טריאת ים סוף, קבלת התורה. מובן היטב למה זה נכלל במילים ספר הגאולה אבל פרשת שמות ואירו וגם בבוי פרשת בו עד שהתורה הקדושה מספרת לנו את יציאת מצרים בפועל הרי היה עם ישראל היו עוד במצרים נכון שממתי שהמכות התחילו לבוא על המצרים כמובא בחז"ל אז הפסיק השעבוד, רק יציאת מצרים בפועל היה בט"ו ניסן דהיינו פסח. אבל אם כן, איך יכולים לקרוא את הספר, ספר גאולה, בו בזמן שמפרשת שמות ואירע ופרשת בו עד הקטע שמתחיל, כל הסיפור שהשם הוציא את עם ישראל ממצרים, הרי זה בעצם היה ספר השיעבוד ולא ספר הגאולה. הצדיק הקדוש רב ישראל סלנטר זצ"ל מסביר במתק לשונו ואומר, עם ישראל חונך וככה מחנכים וככה עם ישראל חי. כל הדורות וככה נחיה בסייעתא דשמיא לאור האמונה הקדושה הזו שהקדוש ברוך הוא הנחיל לנו ומאברהם אבינו ואילך זה הדרך וזה השיטת החינוך יהודי יודע שאפילו חלילה וחס השם ישמור ויציל כשיש איזה צר יש איזה צרה יש איזה מועקה איזה דבר שמאוד מאוד מקשה על אף שבעצם עכשיו הוא נמצא במצב לא טוב, מטריד אותו משהו, או מועקה כספי, או מועקה בריאותית, או חלילה וחס איזו עוגמת נפש אחרת. היהודי שחי עם האמונה יודע שהשם הטוב, השם המתוק, זה שאנחנו אומרים יום יום בתפילת אשרי טוב השם לכול, ורחמיו על כל מעשיו, ממנו לא תצא אורויס, כך כת, בפי עליון לא תצא אורויס, והטוב זה פסוק באיכה. ממילא, נכון שלפי העיניים רואים שהמצב, כשחלילה וחס יש איזה מצב לא טוב, זה נראה לא טוב, וזה באמת לא טוב לאדם, אבל בפנים, בדבר הזה, מונח המון המון אהבה של השם יתברך אל היהודי כי אם הרע הזה אין הקדוש ברוך הוא חלילה וחס מתכוון לעשות לו רע חס ושלום הקדוש ברוך הוא מכנה אותנו בכינוי הכי הכי מרגש שיש בנים אתם להשם אלוקיכם במילא אבא לא יכול לראות כאב או צער או מועקה אצל הילד שלו. הקדוש ברוך הוא, כשחלילה וחס יש איזו עוגמת נפש, חלילה וחס, נכון, עם העיניים הבשריים, המבט הגשמי, זה נראה לא טוב, אבל בפנים, זה כל, תוי חוי רצוף אהבו, זה כל כולו אהבה, כי הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. בעצם, שלוי המלך אומר, בספר משלי, את אשר יהב השם יוכיח. את מי הקדוש ברוך הוא מוכיח? את מי שאוהב אותו. כמובן, צריכים להיות זהירים ולא להיות חס ושלום אחד בפה ואחד בלב. ודאי, ודאי שכל יהודי מייחל ומתפלל ומקווה. וכמובן, אותו דבר הוא מבקש על הקדוש ברוך הוא, לא רק על עצמו. אלא על כל עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא לא יביא אותנו לידי ניסיון. כל יום אומרים בברכת השחר, אל תביאנו לא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון. כלומר, לסבול יסורים, לסבול כאבים, כדי לעבור את החיים כשיש לאדם זמנים לא טובים, לא כל אחד בדרגה שבאמת הוא יכול לקבל את הדברים באהבה. לא בכדי חכמינו הקדושים במסכת ברכות מפליגים בשבח עצום של מי שמקבל יסורים באהבה. אבל זה דרגה גדולה. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, וכל יהודי מאחל לחברו ולכל אחד ואחד מעם ישראל שרק... טוב יהיה לו, ששון ושמחה ישיגו ונשאו יגון ואנחה. אנחנו יודעים שלא כל אחד מסוגל לעבור כשחלילה וחס יש לו איזה כאבים והוא יגיד, יקבל את זה באהבה. זה דרגה גדולה עד למאוד אבל אני רק רוצה להגיע להסבר. מסביר רב ישרול סלנטר, כשיהודי מתבונן, איך באיזה אופן היה התהליך של יציאת מצרים? מה היה קודם? שיעבוד נוראי. מתפרוי הרשע יימח שמוי וזכרו. וכל המצרים, רחמנא ליצלון השפילו את עם ישראל בביזיון נוראי מכל הבחינות. רוחני וגשני, סבל בלתי יתואר. הקדוש ברוך הוא הכין את זה בתור הכנה. אבל מה הייתה התוצאה? התוצאה הייתה, עם ישראל יצאו ממצרים, וינצלו את מצרים, מביא רש"י, אמר חז"ל, כמו, אה, כה, יש לך פה אה, צידה מלא עם דגים, ורוקנו את הכל. הקדוש ברוך הוא נתן לכל יהודי ויהודי, אומרים חז"ל במסכת בכורות, אי עמוד ב', כל יהודי יצא ממצרים עם תשעים חמורים, לובדקים, טעונים עם כל טוב. חז"ל אומרים שהעיר לובדיקה, החמורים שמה הם מאוד מאוד חזקים, מאוד מאוד בריאים, והם לא נתנו רשות לה, להוציא חמור מהעיר שלהם לעיר אחרת, כדי שלא יתרבו במקומות אחרים, ויהיה להם חמורים כאלו חזקים ובריאים, מאוד מאוד חסונים. הקדוש ברוך הוא אומרים חז"ל במסכת בכורות ה' עמוד ב' שכל יהודי ויהודי יצא עם תשעים חמורים לובדיקים, זה החמור המאוד חזק, טעונים בכל הדברים הטובים. זה חוץ מה שהם קיבלו, ואת השלל ביציאה בקריאת ים סוף. אז הכל כמובן היה, זה תוצאה. אנחנו מבקשים מהקודש ברוך הוא. שאדם הוא סוף כל סוף, לא, אדם הוא קטן, רבויינו שלא יהיה אם אתה רוצה לתת ליהודי טוב, תיתן לו את זה בלי עוגמת נפש קודם. אבל הלימוד לאלכל כל יהודי ויהודי, שידע שכל דבר ודבר שיש בעולם, וחלילה וחס, <coughs> לפעמים יש דברים שרחמנא ליצלון מאוד קשים, מאוד לא טוב. אבל להאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא רוצה רק להיטיב איתו. ואנחנו היום נלמד רש"י הראשון בפרשת ואירו, ובסייעתא דשמיא נלך הלאה ונסביר את ההקדמה מה שאמרתי. התוירו הקדושו פרשס ואירו פרק ו' פסוק ב' וידבר אלוקים אל משה ואומר אליו אני השם. אומר רש"י, הקטע הראשון בפסוק ב', הקטע השני, ויאמר אליו, אני השם נאמן לשלם שכר טוב למתהלכים לפניי. הקדוש ברוך הוא אומר, דלך מוישה רבנו, אתה שאלת בסוף פרשת שמות למה הרי אוי סולום הזה ואצי לא יצלתו, אתה בתור מנהיג מסור, אתה בתור מנהיג שמוכן להימחק מהעולם כמו שרואים בפרשת כי תישא אחרי חטא העגל, מוישה רבנו התעלה מעל כל מושג אנושות והוא אמר להשם יתברך אם אתה מוכל להם מתוי ואם לא אני מוכן, מחייני, תמחק אותי, מוכן שאף אדם בעולם לא ידע שהיה בכלל פעם אדם שקוראים לו מוישה רבנו. הכל כדי שלעם ישראל יהיה טוב. בכל זמן, כשחלילה וחס מוישה רבנו הבחין, מוישה רבנו ראה שיש איזה חרוין אף, יש איזה טרוניה בשמיים על עם ישראל, הוא נכנס בעובי הקורה, והתחנן, והתפלל, וביקש רבונו של עולם, תמחל, תסלח, תכפר. כשמוישה רבינו מדבר את המילים המאוד מאוד מעניינים, מאוד מרגשים, בסוף פרשת שמות, והוא מתבטא עם המילים, ויושב מוישה אל השם ויואימה, לא מוארי אוי סולום הזה למה זה שלחתוני ומאז באתי אל פרוי לדבר בשמך עירה לעם הזה והצל לא הצלת את עמך. פה יש מילים שהפירוש המילולי זה לא יכול ללכת בלי ההסבר מה שכתוב בחז"ל בספרים הקדושים. הרי הרימוי שרבינו היה עבד נמון קורא סולוי. הקדוש ברוך הוא מכנה אותו בפרשת בעלו יסחור בכל בייסי נמון הוא. מי שרבנו מדבר שפה כזו לחודש ברוך הוא, למה הרי אויסו, למה עשית להם רע, והוא מדבר הלאה, ועצל, לא הצלת את עמך? כתוב בספרים הקדושים, מוישה רבנו היה מוכן כאן גם כן. הוא ראה שהמצב הוא איום ונורא. הסבל שיהודים סובלים במצרים זה בלתי יתואר. מה צריכים יותר מזה? אדם רשע ימח שמוי וזכרו לא מתבייש להוציא גזירה. כל הבן היילוד, היורת השליחו. רבוינו רבינו דכולו עלמה, איפה הטקט? איפה האיסטינגט? איפה העדינות הנפש? איפה לכל הפחות הערמומיות שלך, החוכמה שאף אחד לא יבחין שאתה רחמנא לצדור רעשה מרושע? לא מתבייש להוציא צו שכל תינוק שנולד ישליך אותו ביאור? ועוד קורא למיילדות העבריות שופרו ופורו ושואל אותם למה הם לא עשו כמו שהוא אומר ותחיינו את הילדים אדיוטות, שפל ונבזה כמוך, לא מתבייש בריש גלי, זה גוי, אצל גוי זה לא בושה כשהוא מוציא גזירה להרוג אנשים, כי זה הטבע שלהם, על חר ברוסיחיה, זה הם אוכלים, זה הם יושנים, זה הם נושמים, אצלהם 24 שעות אצל גוי, רצח ורצח ועוד פעם רצח. עוד פעם לחסל אנשים, עוד פעם לחסל אנשים. על מה? על אי אובל בכפון. תינוי כויס בני יוימון. לא אכפת לו. לא די בזה. הפרוי מקבל מכה צרעת. צרעת נוראה. רופאים מנסים ללמוד את הסוגיה. איזה תרופה יכולים להביא לו. הדיאגנוזה התחליטה. צוות הרופאים, הפרופסורים, יש תרופה. להתרחץ בדם. בדם תתרחץ. הדם הזה יכול להביא לך ישועה. נו, לא, למה לא תיקח מיות סוסים חמורים? טוב, אנחנו מבינים. צוין, שא גדי, אתה לא רוצה. זה האליל של, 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 של המצרים. חסר בעלי חיים לשחוט אותם? לא. 150 תינוקות ביום? 150 תינוקות בלילה, 300 ילדים כל יום. רבונו דקוללמא, אין פה יצפה, אין מצפצף. אין פה יצפה, אין מצפצף. אף אחד מאומות העולם לא יצא בכל רעש גדול שיש סדיסט, יש רודן, יש אכזרי, רחמנא לצלון, ששוחט כל יום 300 ילדים. לא, הכל שקט. שוב תהיה כן, גם כן אותו דבר כמו הראש פרויה הזה. מוישה רבנו רואה רבוי נשאלו אילום. עד מתי? עד מוסי שייעוץ בשבי וסתערת חו ביעצור? הוא מדבר כמו שמנהיג מסור מדבר. אה, על אה לכל האורה. מוישה רבנו יכול לחשוב, הדיבורים האלו כלפי שמיא אולי זה לא מכובד? אתה מדבר להקדוש ברוך הוא לא מוארי אוי סולום הזה, הקדוש ברוך הוא מקור הטוב, הקדוש ברוך הוא מקור החסד, ואיך ייתכן שמוישה רבנו, המנהיג המסור, האדם שזכה לשלוש פעמים במשך ימי חייו לעלות השמיים ולהיות כל פעם ארבעים יום וארבעים לילה, לא לאכול ולא לשתות והוא יודע מה נקרא הקדוש ברוך הוא לדבר מילים האלו. הספרים הקדושים מסבירים שכאן באמת מונח הייחודיות של מוישה רבנו. מוישה רבנו לא התכוון רגע אחד עבור הבעיה שלו. הוא גדל בבית של פרוי, היה לו חיים נעימים. היו לו חיים מתוקים, בס, בספרו אותו, הכניסה אותו בבית של ארמון המלך, כלום חוסר מבייס המלך, למוישה רבנו לא היה חסר שום דבר, הוא היה משבט לוי, שבט לוי לא היו משובדים בגזירה של האבוסון הזה, תבוידו. לא. אז מה הוא, מה, מה הוא נכנס, גלוי והקוירו? רק בתחילת הפרשה כתוב, ויגדל הילד וייצא, וירא בסבלו יסום, בפרשת שמויס, נוירו ונפלו ומתוק, להסתכל רק בפסוקי הטוירו שהקדוש ברוך הוא אומר, שמות ב' פסוק יא' ויהי בימים האם, ויגדל משה, ויצא אליכיו, וירא בסבלו יסום. רבינו של אילום, הוא היה אז ברום המעלה, בבית של מתפרוי, לא היה חסר לו שום תענוגי אילום הזה. הוא היה, לא, לא היה צריך לעבוד, הוא לא היה משועבד. מה הוא עושה? ויגדל מוישה, וייצא ילכוב, וירא בסבלו יסום. מוישה רבנו לא יכול להיות בשקט בשק... ובמנוחה, על אף שלא חסר לו שום דבר מה שהוא צריך. איך יכול להיות בשבילו טוב כשרחמנא לצלון יש יהודים שמתייסרים בייסורי תופת, שמתייסרים בייסורים נוראים, וחייהם אינם חיים, לא יום ולא לילה, רחמנא לצלון. מוישה רבנו באייצא ילך אוף, וירא בסבלו יסום. אם מותר לומר, לא רוצה להוציא חלילה וחס את הפירוש הפשוט ולומר דבר אחר. הפירוש הפשוט וירא, הוא ראה, הוא ראה את הסבל, הוא ראה איך שהמצרים עובדים כל כך קשה עם עם ישראל, מבידים אותם. אם מותר לומר, רואים שלפעמים המילה וירא, כוונה... הבין בפרשת ויירו, בכתוב שאברהם אבינו כתוב פעמיים המילה ויר, והיר והנה שלושה מלוך עם ומולוב, ויר, אומר רש"י, יש לפעמים המילה ויר, כוונה, הוא הבין. המויש שרבנו, חוץ ממה שהוא ראה, את הסבל בעיניים שלו, הוא הבין את הכאב, את המצוקה, מה שיש לעם ישראל. הוא לא, הוא אמר, לא אכפת לי, אני יודע שאני מסכן את נפשי. הוא הולך לדבר ילד שגדל בפייס פארוי, נותנים לו את כל הטוב שבעולם, ואתה הולך עכשיו לעשות דברים נגד מה שפרוי גזר. אתה יודע שאתה תשלם ביוקר, והוא שילם ביוקר. באותו רגע שהוא הרג את המצרי, באו להלשין, היה צריך לברוח עד מדיין, ולפי שיטה אחת במדרש, שמונים שנה היה שמה, או, סליחה, כמעט שישים שנה, שמוינים היה כבר מנהיגם של עם ישראל, כמו שאת אומרת, מוישה בשמוינים שונו. <coughs> מוישה רבנו לקח את הכל בחשבון, אבל הוא אמר, מה ואיך אני יכול ליהנות ולשבת במנוחה כשעם ישראל נאנקים, רחמנא לצלום בסבל שלהם. ויגדל מוישה ויהיה יצא אליך ויהיה בסבלו יסום. מוישה רבנו אמר לעצמו, כמו שלא עשיתי שום חשבון על מה שאני מזיק את עצמי, שאני הולך, הולך בבצרים ועושה דבר נגד השלטון, נגד הציווי של פרוי. פרוי רוצה שיהרגו יהודים, ומוי שרבנו רואה שני אנשים ניצים, הם מתרבים, זה עלה לו בחיים. איך ייתכן? הוא אמר לו, ראש שלומו, סא יחו. זה צעד באופן ספונטני. באופן ספונטני, איך אדם יכול להכות את השני, איך אדם יכול לצער את השני. כמו שרבנו ידע שהמחיר על זה יקר, לא סתכל שום דבר, הוא לא יכול בשום פנים ואופן לראות איך שקורה אצל עם ישראל דברים בלתי רצויים. כשמוישה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, לא מוארי אוי סולום הזה, מאוש לך טוני, ואצלו יצהלתו שמחו, מוישה רבינו ידע שהמילים האלו בעצם לא מכובד לקדוש ברוך הוא. אבל כשאדם כואב לו, כשהאדם צועק מהמיית ליבו והצעקה באה מלב טהור, הצעקה באה מלב אמיתי, הקדוש ברוך הוא אבויכם כלו יוז ולב, הוא יודע שהצעקה, כמו הדיבורים של משה רבנו, לא בא חס ושלום, חלילה וחלילה, לדבר מילים לא מכובדים כלפי השם מתברך, להגיד לו לא מה ראוי סלום הזה רק כמו שרבנו טען במילים בתוירי כתוב, לא מוארי אוי סולו אום הזה, לא זה שלחתוני הקדוש ברוך אתה יודע שאני לא מסוגל לראות כאב של יהודי. וההוכחה היא, אתה רואה רבוי אישוי, יודע שהייתי אצל בית של פרוי והיה לי כל הטוב שבעולם, מאסתי בזה, הייתי צריך לברוח משם, למה? כי לא הייתי מסוגל לראות סבל שיהודי מקבל מכה מהשני. אתה שולח אותי למקום שרחמנא לצלום, אתה ממנה אותי מנהיג לראות... עם ישראל מושפלים ונבזים וסובלים סבל נוירו עד למוריד. הטענה שלו הייתה, רבויני משלויון, אני יודע שמה שאתה עושה, הכל טוב ונפלא. לא מוזש שלחתוני, תמנה מנהיג אחר. המילים האלו, הקדוש ברוך הוא ידע, שמשה רבנו זה פי וליבוי שובין הקדוש ברוך הוא ידע שמשה רבנו לא מתראה. על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הוא יודע שהקדוש ברוך הוא הוא דיון אמס והוא עצור טוב מפולוי כאמונו ואין עובל צדיק ויושר אי. רק הוא טען רבוי של עילום תמנה מנהיג אחר. אני לא מסוגל לראות את זה. ויגדל הילד ויגדל מוישה וייצא אל איכוב וירא בסבלו יסום. אתה יודע רבוי של עילום שאני רואה סבל של יהודי זה אני לא מסוגל בשום פנים ואופן לראות את זה, לא רק של יהודי, הרי כל הדבר שמוישה רבנו קיבל את ההנהגה והקדוש ברוך הוא מינה אותו בתור מנהיג, מה כתוב במדרש פרשת בראשית? מדרש שכל ילד וילד בגן כבר מספרים לו את זה. הפסוק אומר, ומשה היה רואה צאן יתרו, פרשת שמות. אומר המדרש, כשמוישה רבנו היה הרועה צאן של יתרו, אחד הפעמים הוא הלך עם העדר של הצאן, הוא ראה גדי אחד, הרק מהשורה, יצא מהשורה, והתחיל לברוח מהעדר. משה רבנו הולך אחריו כדי להביא אותו חזרה, הגדי הזה מתקדם הלאה והלאה קדימה, עד שהוא מגיע לשוקת מים. שהיה מאוד צמא ומרווה את צמאונו. מוישה רבנו הבין שהסיבה של העריקה הזו, של הבריחה הזו, של הגדי הזה שיצא מהעדר, לא היה כדי לברוח ולא לחזור חזרה. הצמאון הציק אותו. כתוב במדרש שמוישה רבנו מדבר, כמו שיהודים אחד מדבר לחברו. לו הייתי יודע שזה הסיבה שאתה יוצא מהעדר, כי אתה צמא על הכתפיים שלי, הייתי מרכיב אותך. אומר המדרש, משה רבנו לא היה רק נאה דורש, אלא נאה מקיים. הוא לקח את הגדי הזה, ולקח אותו על הכתפיים, והחזיר אותו עד המקום של כל העדר. אמר הקודש בו, ככה כתוב במדרש. אם על צוין של בוסור ודום, העדר הזה היה שייך ליתרו, אם על עדר ששייך לבשר ודם. אז מוישה רבנו, כל כך מסור, כל כך מסור עד כדי כך, הוא לוקח את הגדי, מרכיב אותו על הכתפיים. אמר הקדוש ברוך הוא, עם ישראל נקרא צוין קודשים ואת נו צויני צוין מריסי, זה פסוק בספר יחזקאל אתה הראוי, אתה לך מתאים להיות המנהיג הרואה צוין של עם ישראל, צוין קודשים ואתה תהיה המנהיג אז מוישה רבנו, הרי אפילו סבל של בעל חי לא היה מסוגל לראות צעק מוישה רבנו לומה ראוי סולומה זה, לומה זה שלחתוני. הרבוי נשלום, אני יודע שהכל אמיתי, אבל למה זה שלחתוני? הוא ממשיך ואומר, מילים מאוד מאוד נוירומואיד, ומעוז בוסי אל פרוי לדבר בשמךו, אירה לאום הזה. ועצי לא יצלתו אשמחו. מוישה רבינו שוב, הוא אומר רבינו שלו עם הבעיה בי. מאז בוסי אל פרוי לדבר בשמחו. אם השליח יש לו כוח של המשלח, אתה שלחת אותי. אז בעצם שכינה מדברת מתוך של מוישה. איך ייתכן שהדברים האלו לא נפל על אוזניים קשובות של פרוי ארושה? אז שוב משה רבנו, יש לו הרגשה שהוא לא בסדר. לא מוזש לך טוני, ומעוז בוסי אל פרוי לדבר בשמך. הוא טען, אם אני הדובר שלך, אתה רבוין של מינית אותי, בהלכה נפסק, שכויח השליח שלו בום, כמויסוי, וכויח המשלח נכנס בשליח, ואני שליח שלך, אז אם הקדוש בוקו עכשיו מדבר מתוך הגרון, איך ייתכן, ועצי לא יצלתו אשמחו? אז משה רבינו טען, הוא לא יכול בשום פנים ואופן לראות את הסבל הנוראי הזה. בספרים הקדושים כתוב שבחז"ל רואים, יש מושג, כמובן זה לא נחלת הכלל, לא כל אחד מותר לו, אבל רואים אצל תנאים, אמוראים, אצל גדולי ישראל, כשהם ראו שכלו כל הקיצין, ויש מצב שצריכים לעורר רחמי שמיים והשערים סגורים, אז יש מושג בחז"ל חוצפה כלפי שמיא מענה כלומר, לפעמים לדבר דברים שלכאורה נראה לא כל כך דרך ארץ, כל, לא כל כך נימוסי, אבל האם הכוונה היא רק לשם שמיים, בלי נגיעה כלשהי? לשון קודשם של חז"ל, חוצפה כלפי שמיו מאנה. יש לפעמים שאין ברירה אחרת וצריכים לדבר. דברים שלכאורה נקרא חוצפה, אבל זה מועיל, זה... יש התועלת. אבל שוב, שלא יצא מכשול תחת ידי, זה לא נחלת הכלל, לא כל אחד ואחד מותר לו להשתמש עם הדבר הזה. צריכים להיות אדם גדול ונבון וירא שמיים, מתי להשתמש עם הטקטיקה הזו. מוישה רבנו הבין שכל וכל הקיצין, הוא הרשה לעצמו לומר. לא מוארי אוי סולום הזה, ובעצי לא יצלתו אסמכו בוריך עטו אדוי נוי, אלוהי ניא מלך אוילום שעקויל ניאו בדבורוי. אז משה רבנו לא היה לו ברירה אחרת אלא להשתמש עם, עם הרעיון הזה הקדוש ברוך הוא ענה לו אני השם ופסוק אחרי זה כתוב וגם אני שמעתי אשנא כז בני ישראל אשר מצרים מעבידים אוי יש ספר קדוש עד למאוד שנקרא ישמח ישראל לאחד מגדולי פולין הוא שואל שאלה הפסוק מתחיל וגם כשהקדוש ברוך הוא עונה לו בפרשתנו פרשת ואירע ב' פסוק ד' ה' וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם. מוישה רבנו שאל לא מוארי אוי סו לאום הזה הוא אמר ועצי לא יצלתו עץ עמך הוא השתמש עם המילה עם הקדוש ברוך אומר לו וגם אני שמעתי את נהקת בני ישראל פסוק ו' כתוב לכן אמור לבני ישראל אני השם למה הקדוש ברוך הוא עונה לו בסגנון אחר היסמח ישראל אומר שבדבר הזה טמון אחד הדברים הכי הכי מתוקים ומרגשים שאדם יכול להתרגש הוא מגלחדש חידוש עצום הרי מוישה רבנו, אין לנו מושג מהגדולה והקדושה שלו. מוישה רבנו היה האדם שהקדוש ברוך הוא מכנה אותו בפרשת זאת הברכה. הקדוש ברוך הוא מכנה אותו בכינוי, בכינוי עצום. וזויס הברוכר אשר בירך מוישה, איש האלוקים. חכמי הקדושים מספרים לנו שהקדוש ברוך הוא בעצמו טיפל בו. הוא בלוויה, הוא קבר אותו. הוא איש, התעסק איתו, אלא לנו מסת, מה נקרא, מוישה רבנו. אם כל זו, אומר הישמח ישראל, כדי לדעת ולהבין עומק עומק החשיבות מה נקרא איש יהודי, אז אפילו הצדיק הכי גדול וקדוש וטהור לא יכול לדעת אף פעם איך ובאיזה דרגה יהודי עומד. זה רק הקודש ברוך הוא. אומר הישמח ישראל, הקדוש ברוך אומר למוישה רבנו, מוישה, מי כמוך יודע את ההתמסרות, את הדבר הנפלא, איך עם ישראל מתנהגים, את האצילות הנפש, העדינות הנפש, כל כולם אך תוי וחסד. ואתה אמרת לא מוארי אוי סולאום הזה, אמרת ועצל לא הצלתו אסעמכו, המילה עם זה רומז על דרגה מאוד נמוכה. הזוהר הקדוש בפרשת בשלח על הפסוק והיה בשלח פרעה את העם. אומר הזוהר הקדוש המילה עם מרמז על הדרגה מאוד נמוכה. עם ישראל יש להם כמה דרגות, בני ישראל. ישראל השם בא ופשט וישלח כי שרית עם אלוקים ועם אנושים ותוכל, זה דרגה של מאוד גבוה. אומר הקדוש ברוך הוא, מוישה אני מבין, אתה כאן צועק לא רק על הסבל הנוראי, הגופני, שהמצרים משעבדים את עם ישראל, מעבידים אותם בחומר ובלווינים ובעבודה קשה, בעבודות בזויות ושפלות, אבל אתה... בתוך תוכך, כיוון שאתה רואה שהמצב הזה אצל המצב הגופני, אתה מבין שעם ישראל עכשיו במצב לא טוב רוחני, ואתה מכנה אותם על לא מראו ישראל לעם הזה, ואצלו לא יצרתו אסעמךו, אתה משתמש עם המילים עמך. אני רוצה לומר לך מוישה את מה שיהודי הוא, זה אף אחד בעולם לא מסוגל לרדת לעומקו, רק אחד יחיד ומיוחד, מי הוא? אני השם, אני הוא ראשון ואני האחרון. אומר הקדוש ברוך הוא, אני השם, וגם אני שומעתי אשנא אקת בני ישראל, אשר מצרים מבידים אותם, אני רואה מה שהמצרים עושים אותם, אני רואה את הסבל הנוראי, גופני גשמי. אבל מוישה, אני רוצה לגלות את לך, אתה לא יודע את הסוד העצום שעם ישראל, עם כל השעבוד, עם כל הצרות שמצרים מש... מבידים אותם, ומשפילים אותם, ומבזים אותם, יש להם אצלי תואר ישראל. דרגה גבוהה, הנשמות שלהם מתוחות, הנשמות שלהם נפלאות, הם יהודים מתוקים, וזה לא מתגלה לאף אחד, רק אני הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מצווה אותו פסוק אחרי זה, לכן אמור לבני ישראל אני ה' הקדוש ברוך הוא אומר, תגיד לבני ישראל, אם מותר לומר, לא רוצה להוציא פשט מהפירוש האמיתי, אם מותר לומר הפירוש המילולי היא, לכן אמור תגיד לבני ישראל מה שאני אומר. אם מותר לומר לכן אמור, אתה תוציא עכשיו מהפה שלך ותגיד לבני ישראל. אתה השתמשת במילים אצי לא הצלתו אשמחו. לא מה הרי, אוי סולומה זה, אני מבקש ממך מוישה רבנו, תחזור בלשון, אל תכנה את עם ישראל בלשון עם, כי לך נדמה שבמצב שפל. נכון, זה המבט הגשמי, זה המבט הבשרי, אבל אני השם אומר לך, לבני ישראל. אז מוישה רבינו מקבל עכשיו כזה הוראה עצומה, הוראה מתוקה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, מוישה, אל תפחד, אני יודע הכל. אין המצב הגופני, אין המצב הרוחני. אני אומר לך, מויר, תוציא מהפי ותגיד לבני ישראל. אה, אתה לבד תחזיר, תח... <laughs> תחזור בך, ואתה מעכשיו תגיד. את המילים בני ישראל אתה לבד תח, תראה שינוי עצום המבט שלך אצל עם ישראל אם נתבונן נראה תקף בפסוק ט' כתוב בהידבר מוישה קיין אל בני ישראל כאן כתוב על בני ישראל, לא כתוב על יד אבא מוישה לעם. מוישה רבנו כמובן הפנים והבין שהקדוש ברוך הוא אומר, הוא תכף ומיד מקבל, ותקף הוא מחליט ומדבר אל בני ישראל ומכנה אותם בני ישראל. נחזור למה שאמרנו מקודם. אז מוישה רבנו בעצם, הוא הלך עם הגישה הזו שצריכים כאן לעורר זכות וחסד ורחמים. והמצב הוא לא טוב, והוא, יש לו באמת בעיה, כי אם הוא נשלח מהקדוש ברוך הוא, לא מוזס לך טוני, מאוז בוסי אל פארוי. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני רק רוצה, לפני שאני ממשיך את, את ההסבר הלאה, אמרתי מקודם על הפסוק בפרשת שמות, ואייצא מוישה, ויגדל מוישה ואייצא לכו וירא בסבלו יסום, אז הרי נגעתי בנקודה מאוד מאוד מרגשת. מוישה רבנו הרי היה חי בתח... השיא הטוב שבעולם, השיא שאדם מאחל לעצמו בארמון המלוכה, לא חסר שום דבר. כל יום ויום מה שאתה צריך, מגישים לך במגשי זהב וכסף. מוישה רבינו, אין לו מזה שום הנאה. אם הוא רואה את הסבל של עם ישראל והייצר, מי אמר לך לצאת? קיבלת טלפון מאחד מבחוץ, מוישה המצב לא טוב. משה רבנו היה סך הכל, לפי רוב השיטות במדרש, ילד בן שתיים עשרה. שיטות חלוקות, בפירוש. לפי רוב שיטות ילד בן שתיים עשרה. מה בא לילד בן שתיים עשרה? אתה מסודר. אתה יכול לקחת תהילים ולומר תהילים. בחז"ל כתוב שלעובס הקדושים ולמשה רבנו היה כבר תהילים. רואים במזמור צדיק, אומר דוד המלך, תפילה למשה איש האלוקים. מה אתה יוצא מארמון? מוישה רבנו עולה אין לו שום הנאה בחיים מכל הטוב שבעולם כשליהודים, לעם ישראל לא טוב. אחד מגדולי פולין היה הצדיק הקדוש רבי יצחק מבורקה. קוראים לו רבי יציקל מבורקה. איש קדוש מאוד. לפני כמעט 180 שנה הוא היה אוהב ישראל בדרגה שאי אפשר להסביר את זה. הוא הסביר גימור במסכת מגילה דף כ"ח עמוד א', חכמי הקדושים מספרים עמוד שלם ששאלו לתנאים אמוראים שזכו להאריכות ימים מופלגת עד למאוד, שאלו אותם במה זכור להאריך ימים כל כך הרבה וכל אחד ענה את התירוץ מה שהוא ענה. אחד התנאים אמוראים שאלו אותו במה הארכת ימים? במה? איזה זכות, מה הדבר שעבור זה זכית על להעריכות ימים מופלגת כזו. אז הוא אמר, לא ששתי בתקלת חברי. אף פעם לא שמחתי בתקלה, כשחבר שלי היה לו איזה תקלה, איזה מכשול, לא ששתי בזה. יהודים יקרים, יהודים מתוקים, יהודים נפלאים, האם התירוץ הזה לא מוציא את האדם מהשלווה שלו? ממי מדברים כאן? אמוירה, אמוראים, במסכת אבוידי זורק, אז על אומרים שכל אמורה, כל אחד מהאמוראים, הדבר הכי קל אצלו היה, לגשת לאדם שכבר מונח על הרצפה, מכוסה עם הטלית. מוביל, רוצים לוקחת אותו לקבורה, והוא ניגש, יהודי יקר, תעמוד בבקשה, על המקום הוא החיה אותו. זה הדרגה הכי קטנה, אומרים חז"ל, אצל אמוראים. מה עונה המורה הזה? למה הוא זכה לאריכות ימים? מעולם לא ששתי בתקלת חברי? רבונו של עולם, מדברים כאן מרשועים, מאכזרים, מאנשים חסרי לב. אתה רואה את החבר שלך, יש לו, הוא נתקל, הוא נכשל במשהו, איזה בעיה, ואתה לא שש? יפה, מקבל, מגיע לך צל"ש, מגיע לך עוד, עוד איזה פרס נובל. מה הולך כאן? זה התירוץ שעבור זה הוא זכה לאחר שיונים ושיונים טובים. האדם הכי פשוט, ילד קטן, שרואה את השני נופל או נכשל, או איזה, איזה בעיה שקרה לו, אז הוא בוכה איתו. מה התירוץ לא ששתי ואת הכל אס אומר את הצדיק רבי איציקל וורקל, רעיון אדיר וקדוש. המוירה הזה ענה. היו המון המון פעמים מצבים שהייתי צריך לשמוח אם זה לידת בן או לידת בת, אירוסי בת, אירוסי בן, ללקח את החתונה לפדיון הבן, לבר מצווה עשרות פעמים בחיים, יצא לי שבעצם הייתי צריך לצאת ולרקוד ולהגיד אוידו להשם כי טוי, כי לא יאוי חסדוי, יאוידו להשם חסדוי ולא יסתובב לבני אודו. אבל אני יודע שיש לי חבר שהוא רחמון לצלון אצלו בבית אין עוד צמחות. איך אני יכול לשמוח ולרקוד? כשאני יודע אצל השני המצב רחוק עוד מישועה. איך אני יכול לחגוג חגיגה ולעשות שמחה כשאצל השני רחמונו לצלום חוישך ולא יאור. אז הוא אמר, הכוונה בגימורי לא היססתי, היה לי עשרות פעמים שהייתי צריך להיות שש ושמח. אבל בתקולה חברי, אני יודע שאת החבר שלי יש מצב של תקלה ומכשול, אצלהם אין עוד שמחה, אצלהם הם מתמודדים עכשיו באיזה כאב, איזה עוגמת נפש עצומה, איך אני יכול לשמוח? בשמיים הנהגה כזו, שאדם יש לו אירוע של שמחה, והלב שלו גואה ומתמלא ונשפך ורוצה לצאת עם שיר ולרקוד, אבל הוא מתבונן, החבר שלי, השכם ממול, או איזה חבר אחר, אצלו רחבו לא לצלון, מחכים ומצפים, איך אני יכול לשמוח? הדבר הזה לא היססתי, כי לא חלילה וחס הכוונה, פירוש הפשוט, שהוא ראה שני נתקל או היה לו איזה בעיה, הוא לא שש. חס בשלום, זה לא עושה אפילו האדם הכי קטן, רק הוא לא היה לו, היה לו זמנים שאני יכול לשמוח, אבל הוא חשב... פעם, פעמיים שלוש, איך אני יכול לשמח באופן כזה? מצווה לספר, מצווה. הרבי הקדוש האמרי חיים מוויז'ניץ, זכור צדיק קדוש לברכה, שנפטר לפני חמישים ואחת שנה, תשל"ב, הוא זכה לזכות לא רגילה שכל הילדים שלו, בנים ובנות, זכו לצאת, רחמנא ליצלון, לפני שהצוירר היהודי מימח שמוי וזכרוי רחמנא לצלון הצליח להרוג אותם הם עלו הוא והרבנית וכל הילדים ויש תאריך כל אחד יודע מתי באיזה יום זה היה שנים על גבי שנים שאלו אותו שאלה והתשובה הייתה אותו תשובה רבי למה שהרבי לא יעשה איזה סודת הודאה, יויום אצולה, הרבי יצא עם כל הילדים, עם כל הרבנית, לא היה חסר אף אחד, הרי זכות עצום, חסד נורא ונפלא. כל פעם הוא ענה בכזה, הוא נענח ושבר, בהנחה של שוברת הלב. אמס, אמס ויציב, השמחה היא עד שמי רום, אין מילים, אבל הוא התחיל לפרט שתי שמות שגרים ממש שניהם על יד הבית שלו. אחד ממול, אחד בצד, ממש בניין על ידו, ששני המשפחות האלו השאירו רחמנא לצלול שם בשואה אישה וילדים, ולא זכו שהם גם כן ינצלו. אז הוא אמר, איך אני יכול לעשות בפומבי? סודס אוי דוהר, ששני היהודים האלו, הדם שוטט מהם שהם נזכרים מהשואה, השאירו שם משפחה שלמה, אישה וילדים. כמובן, הוא הודה לקדוש ברוך הוא, הוא עשה מה שהוא עשה, אבל לא בפומבי, לא ברבים, כדי חלילה וחס, אתה שמח, נהדר, מה עם השניים האחרים? כמובן, יש מאות היו, הוא פרץ שני שמות של אנשים שגרו ממש סמוך על ידו. אז ממילא, מובן היטב, הרעיון האדיר של רבי איציקל מבורקה, לא היססתי, על אף שהיה לי במה לסוס ולשמוח. אבל אם יש אנשים שאצלם המצב לא טוב, השמחה שלי לא בשלמות. כדאי לומר, אם מותר, אני חושב, אני רק חושב, בזכותכם בסייעתא דשמיא, אז מה התשלום עבור זה אריכות ימים ושנים טובים? מה זה מידה כנגד מידה? מה הדבר הזה? אם מותר לומר, התשובה היא פשוטה. הוא לא שמח בהשמחות שלו. למה? כיוון שאצלם, שיש חברים, שאצלם המצב לא טוב, אז הוא לא יכול לשמוח. הקדוש ברוך הוא שילם לו אריכות ימים ושונים טובים. והקדוש ברוך הוא במשך השנים האלו, הוא מילא בכל בית ובית של החברים שאצלהם היה שמחה רחוק מאצלם. כל אחד נפקד בפקודת ישועה ורחמים, ואז העיניים שלו רואים את השמחה של השני, ואז הם יכולים לצאת ולשמוח. זה תשלום. אתה לא רוצה לשמוח כיוון שלאחרים אין שמחה? האם העיניים שלך, בעזרת השם, תזכה ותראה את השמחות אצל האנשים האלו, ואתה תרקד ותשמח איתם ביחד, בסייעתא דשמיא. אז משה רבנו, שהוא לא יכול לסבול, וייצא, וייצא לכו, וירא בסבלו יסום. אומר לו רש"י, אני השם נאמן לשלם שכר טוב למתהלכים לפניי. מה הכוונה של המילים למתהלכים לפניי? נאמר לשלם שכר להולכים בדרכי, למקיימי התורה והמצוות, כל מילה ומילה ברש"י, הרי מדוד ושקול, מה זה למתהלכים לפניי? אם מותר לומר, יש כאן רמז בשייעתא דשמיא, רמז מאוד מרגש, ואני חושב, רק כמובן בשייעתא דשמיא, שזה המילים האלו, הקדוש ברוך הוא נתן לה הוראה, דר, הוראת של, של התנהגות וההוראה הזו אותנטית לכל החיים של כל יהודי ויהודי בסייעתא דשמיא. אני הזכרתי מקודם שחז"ל ומצרכים הקדושים אומרים שמתי היה יציאת מצרים ולזכות בתשעים חמורים עמוסים עם כל טוב אחרי זה רכישת של דברים שהיה בקריעת ים סוף אחרי הסבל הנוראי שהיה במצרים אך הסם סופר זצר מביא רעיון בפרשת כי תישא, הפוסק אומר וראית את אחורי ופוני לא ירואו. זה מוישה רבנו ביקש לראות את הקדוש ברוך הוא, אבל מבקש אריינס קבודכו, הקדוש ברוך הוא עונה לו וראית את אחורי ופוני לא ירואו. אומר החסם סופר בספרו תוירס מוישה רעיון אדיר עד למאוד. אם נתבונן, יציאת מצרים, נס של חנוכה, נס של פורים לפני הניסים היה סבל, היו צרות, היה רושק כמו אומן והרשבי ראש, אחרי זה היה ישועה. בחנוכה רשע של כל אלה שרצו להחליף את ירושלים, בא הקדוש ברוך הוא שלח צדיקה בתור אישה, אישה קראו לה יהודית, והיא הצילה את המצב, ועל ידה בסייעתא דשמיא התגלגל, הזכות הגדול, עם ישראל ניצלו, ויכולים שוב להדליק את המנורה בבית המקדש, והכל טוב ויפה. אומר אחסם סויפר, לפעמים אדם רוצה לראות את ההנהגה של השם מתברך, רוצה לראות איך זה. בשמיים אומרים, תאמין, תאמין, אתה לא צריך לראות. כלומר, איך אנחנו יכולים להסביר כל כך הרבה סבל במצרים? אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אל תראה דבר חצי דבר, תחכה עד הסוף תראה, על הסבל הזה הם מקבלים רכוש גדול, ואחרי תן ייצוא ברכוש גדול. אתה רואה חלילה וחס אדם סובל מדבר, תדע לך שהישוע קרוי בו לא בוי. מביא החסם סופר גמרא, שני חברים, סוחרים, שהיו צריכים להפ להפליג מעבר לים כדי לסחור. חבר אחד עולה על הספינה, השני עולה ונדחב לו קוץ ברגלו. זה לשון הגמרא. במדרש כתוב נשבע רגלו. נדחב לו קוץ ברגלו. כנראה היה מצב לא טוב, ולא שייך שהוא עכשיו יצטרף לנסיעה בספינה. נלקח לבית חולים לטפל בו. כמה ימים שהיה חולה כל הזמן, בכה ובכה, אה, החבר שלי עכשיו, הוא יעשה את כל הקופה, הוא הרי נסע, הוא יגיד שהכל שייך אליו, ומה איתי? עבר כמה ימים, רחמנא ליצלון, אומרים חז"ל, הגיעה ידיעה מצמררת, ידיעה מאוד עצובה, בואו די אמס, הספינה נטבעה בלב ים עם כל הנוסעים, עם כל המזוודות, עם כל החבילות. החבר הזה כמובן, בתור יהודי, המילים הראשון הם בורך דיינא כל מה שהקדוש ברוך הוא כויסא לטוויסא. בו והוא בוכה על עצם הדבר, שמה שקרה, ועל מה שהחבר שלו נפטר ונטבע בים. אבל אחרי זה התחיל לרקוד, ריבונו של עולם, תודה רבה לך, תודה שנדחף קוץ ברגל, שנשבר הרגל. לו לא, אם זה לא היה, הייתי גם עולה על הספינה. ורחמנא ליצולת היה התוצאה, כמו עם החבר. אה, רק נדחף קוץ ברגל, נשבר הרגל, היו צריכים, צריכים לקחת אותו לבית חולים? השם, החסד הגדול, מו אושיב להשם, כל תגמולו יהיו לו, או שירו להשם, הוא יוצא ברקידה. עונרך סם סויפר, יוצא ככה. את ההנהגה של השם מתברך, לא יכולים להבין, רק אחרי שהדבר קורה. כשהוא נשבר לו הרגל, הוא חשב שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות לו רע. כשהיה גזירת עמם, חשבו שזה רע. אחרי זה ראו את החסד את הניסים, את הדברים הטובים שהקדוש ברוך הוא עושה. מסביר הרסם סופר, הקדוש ברוך אומר למוי שראה בינו, וראית את אחוריי, את ההנהגה של השם מתברך, יכולים לראות אחוריי פירושו מאוחר. היא לא, ובא כתוב בפוסק, ו... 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 ופוני לא ירואו. לפני זה, כלומר, כשהדבר בעצמו קורה, לא, לא יודעים מה זה. אז חושבים מי יודע מה, זה ודאי הדבר הרע הכי גדול. אבל, כשאחרי שהדבר היה, רואים שזה כל כולו חסד. הפסוק היא, בשמויס <coughs> שמות ל"ג, פסוק כ"ג: וראית את אחורי ופניי לא ירואו. אז יוצא שלפניי, כלא לא כשהדבר קורה, לא רואים מה שהקדוש ברוך הוא עושה. אבל מי שחי באמונה ומאמין שעל אף שעכשיו העיניים רואים דברים שזה לא טוב, שזה דבר מצער, אבל תחכה בת ותראה איך נהדר ומתוקי רש"י זצ"ל אומר כאן מוישה רבינו היקרון, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מדבר אליי ואומר, לא מוארי אוי סלומה זה, אתה משתמש עם המילה שאני עושה רע, ואצי לא יצלטו שאני לא מציל את עם ישראל? זה המבט לפניי, אומר רש"י, ואיואי מראה לו השם, אני השם נאמן לשלם שכר טוב למתהלכים לפניי. אתה יודע, מוישה רבנו, הסוג העבודה שיהודי צריך לעבוד את השם, למסלחים לפוני, כשהמצב היא ככה, ועכשיו אתה רואה בעצם שהמצב הוא שחור משחור, זה לא טוב, הסבל הוא נוראי. אבל תמיד שזה עכשיו פונאי לא יראו, יעבור זמן, יעבור יציאס מצרים, קריאס ים סוף, הרכוש הגדול, אז תראה שזה רק טוב. אני אשם נאמן לשלם שכר טוב למתהלכים לפניי. אלו שולחים עם הדרך אפילו לפוני, כשזה עוד לא רואים את הישועה, הם מסתובבים עם ההרגשה, יש אלוקים בעולם, אחד, הש, השם אחד ושמו אחד, ובוודאי תבונו סוי רק לטויבה. יהודים יקרים ומתוקים. פרשת ואירו זה השבוע השני של הימים המיוחדים, הימים המסוגלים, הימים הקדושים של ימי השויבובים, שהרי הקדוש גילה לתלמידים שלו, והם הביאו את זה הלאה, שהימי השויבובים, שויבובים ראשי תיבוי, שמוי ואירו, בוי בשלח, ישרוי משפוטים, שהשבועות האלו מסוגלים ומיוחדים. עד למאוד להתעלות בהתעלויות מאוד גבוהות בעניינים רוחניים אפילו לאנשים שהיו במצב מאוד שפלים בעניינים של רוחניות. עד הימים האלו מאוד מסוגלים. אני חושב שכאן יש רעיון, רואים פרשת השבוע אחרי ההסבר וגם אני שומעת נעקת בני ישראל אשר מצרים מבילים אותם. המצרים היו שפלים, הם רצו חלילה וחס לא רק La spiel está כוח הגופני של עם ישראל, לדכא אותם ממצב רוחני שהם לא שווים ולא יכולים להתעלות. אומר הקדוש ברוך הוא וגם אני שומעתי בני סנקז, בני ישראל, אשר מצרים מבידים אותם. אני בשעה זו שמצרים מבידים אותם, שממצב השפל ברוחנות וגשמיות, אני כבר מכנה אותם בני ישראל. יש תקווה, יש סגולה, הם ודאי בסייעת הנשמעים יצאו והם יתעלו לעלייה. דרגה גבוהה עד למאוד, וזה עבורנו חיזוק עצום. שבס קוי ואירו מברכים קוי דשבט חוי דשבט זה חודש משמח עד למאוד. בחוי דשבט, משה רבנו התחיל לבאר את התורה בשבעים אויפנים, בשבעים לשון. בשבט ראשי תיבות, שומרים, בורכים, תארים. ראשי תיבות שנשמע בשורות טובות. שהשם הטוב יעזור. שהימים האלו, המסוגלים ביוח, מיוחדים, שכל יהודי ויהודי יזכה להרגיש קרבת אלוקים לטוב. הקדוש ברוך הוא יתן לכל אחד ואחד את הכוח, את האפשרות להתעלות ולה... ולהיזכח מכל הדברים הלא טובים ולהיות בסייעתא דשמיא בדרגה גבוהה ונפלאה שעד חודש שבט הכל גם כן יתנהל כשורה והכל יהיה טוב ומחודש שבט ואילך הקדוש ברוך הוא כמו הראשי טייבוס יש... ישמירה בורכם תארם הארם הקדוש ברוך הוא ישמור ויברך ויתאר את כל יהודי ושאצל כל בית יהודי אצל כל יהודי יקוים הראשי טייבויס שבט שנתבשר בשורות טובות ומשמחות. שכבר יקוים, הפסוק אומר בויצייסי בני ישראל. ארבע לשונות של גאולה כתוב בפרשת ואירו. וויצייסי, והצלתי, וגואלתי, ולוקחתי, זה ואחרי זה ואיבייסי לכן שותים את ארבע כוסות בליל הסדר. שכבר יקוים, כי מיצייסכם ארץ מצרים ערנו נפלויז, שכל עם ישראל יזכור. תקף ומייד, כל עם ישראל, הקדוש ברוך הוא יכנס מארבע כנפות תבל להביא אותנו לירושלים מרק קידש, ירושלים הבנויה, עם משיח צדקנו וגואלינו, אומן, כן יהי רצון. שלום שלום, וכל הברכות שבטורר וסייעתא דשמיא, בשורות טובות ומשמחות.